רבנו הבעל שם טוב הקדוש אומר, ויקחו אליך פרה אדומה, ויקחו אליך פרה אדומה תמימה. אז אומר רבנו הבעל שם טוב, מה זה ויקחו אליך פרה אדומה תמימה? אומר מורנו הרב, שהקדוש ברוך הוא מבקש מאדם, תיקח אליך בחינה מרומזת בפרה, שהיא מתארת את התמאים, היינו שתדון את התמאים לקו זכות, שתמיד תראה בהם מעלות טובות. תראה אנשים תמאים, אתה תתאר אותם. איך תתאר אותם? בנו שעולה מסכנים, לא יודעים, לא למדו. בנו שעולה לקחת להם את בית המקדש, לקחת להם את הכהנים, לקחת להם את הלוויים, אין הורים ותאומים. עם ישראל סובלים צרות, איסורים, חפשים אושר, אין להם אושר בחיים. שתמיד תראה בהם מעלות טובות, יותר מבעצמו. אף על פי שבאמת הם תמאים ורשעים. תמאים, רשעים, צעד גאווה, מחלל שבתות. אתה תתאר אותם. קודם כל, קחו אליך פרה אדומה. תיקח את הבחינה הזאת אליך, אומר השם. והוא מגודל עוותנותו מטה אותם אותם תמאים לקו זכות, ואת עצמו שהוא טהור, תמיד הוא מטמא. עצמך תטמא. נקרא מטמאת הטהורים. אתה יודע, זאת אומרת, אני טמא, אני רשעים צדיקים. וזה שאמר הכתוב, זאת חוקת התורה. על ידי בחינה זאת תהיה התורה אצלך חקוקה בלב ומתקיימת. תמיד התורה תהיה אצלך בלב, אף פעם אתה לא תעזוב את השם אתה. לכן, העבודה הכי קשה של יהודי בעולם הזה זה לראות אנשים שעושים נגד השם לדבר עליהם זכות. בנתן מברסלב אומר שזה גדולי הצדיקים נכשלו בזה. משה בן הנביא, ישעיהו הנביא. בנתן כותב כך, אומר בנתן, תלמידו של רבי נחמן בליקוטי הלכות, עניין זה לחפש את הטוב בישראל אפילו ברשעים וללמד עליהם זכות, הוא עניין גבוה ועמוק מאוד מאוד. ויש בזה מדרגות בין הצדיקים שהם אפילו גדולי הצדיקים לא ידעו ללמד זכות. אליהו הנביא, יותר מאליהו הנביא יש לנו. תקופה של אליהו הנביא שרפו את כל הבתי כנסיות. לא סגרו, שרפו. את כל מזבחותיך הרסו. והרגו את כל הנביאים בחרב, כל עבדיך הרגו בחרב. לא שמו אותם בצו. אז הוא אומר לו, השם, אז איך אתה חי? ואבטר אנוכי לבדי. אמר לו הקדוש ברוך הוא אליהו, אני לא רוצה אותך יותר בעולם הזה. את אלישע בן שפט תמשך תחתיך. אתה מפותר בלי פיצויים. תעלה לשמיים, לא רוצה אותך פה יותר בעולם הזה. במדרש כתוב, אמר לו הקדוש ברוך הוא, יש 365 בתי עבודה זרה בדמשק. עד שתלך לדבר עליהם, אתה מדבר על הבנים שלי. אבל הם עשו את הכל. בריתך הפרו, מזבחותיך הרסו, נביאיך הרגו בחרב. עשו הכל, הוא לא אמר שקר. אבל אני לא רוצה לשמוע לך את זה, אני יודע את זה. אני לא רוצה לשמוע את זה ממך. אני רוצה לשמוע ממך, מסכנים, השם, מה אתה רוצה? אתה עזבת אותם, אתה נטשת אותם, אתה... זה מה שאני רוצה לשמוע ממך. ישעיהו בן אמוץ, הנכד שלו היה המלך, מנשה, הכניס פסל לתוך קודש הקודשים, כתב שם שמיים על המטוע, על הברית שלו, הוא כתב את השם של הקדוש ברוך הוא לבזות אותו. אני חושב ראש הממשלה, כותב את השם של הקדוש ברוך הוא על הברית, מה תגיד עליו? הוא אומר ישעיהו הנביא, אוי לי, כי בתוך עם תמה אני יושב. השם, עם תמה, הבאת אותי בדור תמה. ויעף אליי אחד מן המלכים ורצוץ בידו וישים בפי. ככה גחלים, שם לו בתוך הפה שלו גחלים השם. ויאמר אליי, ושר עוונך וחטאתך תכופר. אומר הבן איש חי, ואחרי 100 שנה שהוא נפטר, הוא נפטר בצורה כזאת שחתכו אותו דרך הפה שלו. והתחבא בתוך עץ
בתוך ארץ, ובא הנכד שלו מנשה, הרג אותו בגרזן, הכניס לו בתוך הפה שלו. ישעיהו בן אמוץ. אחרי 100 שנה שהשם אמר לו, חטאתך תכופר. אמר, למה? למה אמרת, בתוך עם טמא אני יושב? אבל באמת, איזה דור היו? פסל בתוך קודש הקודשים שמו. לא בכיכר ספרה. בתוך, בכותל, בכותל שמו פסל. למה אתה אומר את זה עליהם כך? אומר רבי נתן, גדולי הצדיקים לא למדו, עמדו בזה. הושע בן בארי. אמר לו, הקדוש ברוך הוא, בניך חטאו, החליפם באומה אחרת. יאללה, תחליף אותם, מה אתה, העם הזה כבר נמאס לי מהם, יאללה, תחליף. אמר לו, החליף אותם באומה אחרת. מה עשה לזקן הזה? מה אני אעשה לו זה עכשיו? מה אני אעשה לו, משה? אתה הולך להתחתן עם אישה, להתחתן עם אישה, הגמרא אומרת, הולך תיקח את הפרוצה של הדור, את השחקנית קונו הכי גדולה בדור. הוא לא, אני כהן, איך איתך? הוא לא, תדאג, אני אכניס לה בלב לאהוב אותך, לך תתחתן איתה. שחקנית הכי גדולה בהוליווד. אמרת, שמי, השם אמר לי, תתחתן איתך. אמרת, טוב, בוא תתחתן איתך, מה שאתה רוצה. הביאה לו שתי בנות ובן. 6 שנים עברו. אמרו, כשמח הוא תשמע, משה, אתה כהן, לא מתאים לך לחיות עם אישה כזאת, זאת היא כל יום בצילומים, וזה. תגרש אותה. אמרו לו, השם, מה אני? לא יכול, ילדים שלי, מה זה תגרש אותם? מה זה לגרש את הילדים שלי, השם? אני אוהב אותם, ילדים שלי. אמר לו, מה בניך, ספק שלך, ספק לא שלך, אתה לא יודע מי הילדים האלה שלך, לא שלך, אתה יודע מי אשתך. אתה אומר לי, אני לא יכול לגרש אותה, ואתה אומר לי, החליפה את הבנים שלך בני אברהם יצחק יעקב. ככה אמרת לי, אלא תחליף אותם. תחיל לבקש לך חיים על עצמו, סליחה, שם, לא, לא, אל תבקש חיים עליך, תבקש על עם ישראל, חיים, אתה מבקש על עצמך. אומר רבי נתן, עניין זה לחפש הטוב שבישראל, אפילו ברשעים, ללמד עליהם זכות, הוא עניין גבוה ועמוק מאוד מאוד. ובזה מדרגות רבו בן הצדיקים. שמצאנו שגדולי הצדיקים לא ידעו לאמת זכות קרוב, והקפיד השם עליהם כמו שמצאנו בישעיהו והושע. וזה היה הוויכוח של משה רבנו עם הקדוש ברוך הוא בסנה. אומר רבי נתן שמשה רבנו לא רצה ללכת, למה? הוא אמר לו, השם, הם חוטאים כולם, מה אתה עושה ללכת לגאול עם של חוטאים? אני לא הולך לגאול עם של חוטאים. ככה משה רבנו אמר לו, מה אתה רוצה? זה נועד לכישלון, הם חוטאים, הם בעלי תאוות, הם בעלי כישופים, עבודות זרות. עזוב אותי, מה אתה? קח מישהו אחר, אני לא רוצה להתעסק עם זה. אז אומר רבי נתן, וזה הוויכוח שהיה להשם עם משה, כי משה מעין בשליחותו, כי ראה שישראל מקלקלים הרבה, עד שיהיה לו קשה לך בשליחות של הגאולה, איך אני אגע לעם שחוטאים כל היום? אבל השם יתברך טען עמו, שאף על פי כן הוא רוצה לגאולם, כי הוא מסתכל רק על הטוב שבהם. וזה אותה מטה שנתהפך לנחש, שרמז לו שלא ידבר על ישראל. ואמר לו, שלח ידך ואחוז בזנבו ונתהפך הנחש למטה. ובזה הראה לו, שבקל יכול להתהפך נחש למטה אלוקים, רק אם תחזיק בזנב שלו. קח איזה קצה אחד משהו שהוא עושה טוב, תחזיק בזה, אתה תראו יהיה צדיק. וזה רמז לו הקדוש ברוך הוא, אומר רבי נתן. ורמז לו שבתוקף זוהמת הנחש שמתגבר על איש ישראל, יכול הצדיק לאחוז באיזה קצה, למצוא איזה זכות, ונקודה טובה באותו רשע. ועל ידי זה יתהפך לטובה מנחש למטה. ועל ידי זה מכניסו לקו זכות, וכולם חוזרים בתשובה. השם לא רוצה, נראה מצעד גאווה, נראה חילולי שבת, השם לא רוצה שנדבר. השם שאני מסכנים, השם מסכנים. אמרנו את השם, אתה השם. אתה השם, ריבונו של עולם, אתה. לקחת להם בית המקדש, לקחת להם את הנביאים, לקחת להם את אהרון הכהן, לקחת להם את הכהנים. יושבים ישמעאלים שם שרים בבית המקדש. מה אתה רוצה, השם, מה אתה? חפשים אנשים אושר, זה מחפש באופנועים, זה מחפש בטרקטונים, זה מחפש בעפיפונים, זה בגלשנים. מסכן, הוא מחפש אושר, הוא מחפש. אתה נותן להם אתה שמחה, אתה נותן להם אלוקות. כולם היו רצים אחריך, מי לא רוצה? תוריד להם אש מהשמיים לבית המקדש, כמו שהיה בזמן בית המקדש. כולם היו רואים את האש יורדת מהשמיים, רבוצה כאריה, מי לא ירוץ אחריך? מי לא ירוץ אחריך? מה אתה רוצה?
אומר הבעל שם טוב, זה מה שכתוב בפרשה שלנו, וידבר העם באלוהים ובמשה, וישלח אדוני בעם את הנחשים השרפים, וימיתו עם רב בישראל. עם ישראל, אומר הבעל, תעשו עוון גדול, דיברו על אלוהים. אז מה השם שלח להם נחשים שרפים? אומר הבעל, מה זה נחשים שרפים? אומר הבעל שם טוב, הם המוכיחים, על פי משל ששלח המלך בנו יחידו מעל פניו. מה המלך גירש את הנסיך מהארמון, את הבן, דורש העצר. הולך, אתה לא מתנהג יפה, תסתלק מהארמון. ועבר איזו תקופה, חצי שנה, שנה, המלך שלח שתי מרגלים, שתי סוכנים, לכו תראו מה איתו, איפה הוא, מה? באמת הילד הזה, הנסיך הזה נפל לפשע, לזנות, לסמים, למעלו, לרעבתנות, לאלימות, לגסות. אז חזר אחד הסוכנים, המלך, איזה בן, יאללה, בר מינן, בר מינן, עדיף תחסל אותו, עדיף תנתק את הקשר שלך איתו, זרוק אותו לאיזה מדינה, באיזה יער, בושה שהוא יקרא לבן של המלך. שלא ידעו שהוא הבן שלך. ובא המרגל השני, אומר לו, מלך, מסכן הבן שלך, אין לו מה לאכול, הולך גונב. זרקת אותו מהארמון, אתה לא מתייחס אליו. אז הוא הולך גונב, הולך מתעסק בסמים, ירד לזנות, ירד לזה. למה? כי אין לו שום שמחה, אין לו אף חבר בחיים, אין לו כלום. מסכן, איך אתה יכול ככה להיות אכזר אליו? אומר הבעל שם טוב, נתמלא המלך חכמים וישיבו. הם אמרו אותו דבר. כל מה שעושה הילד. אבל זה בא למלך, אתה השם, איך זרקת אותו ככה? איך נטשת אותו ככה? אומר הבעל שם טוב, וישלח השם בעם את הנחשים השרפים, וימיתו עמרם. אומר השם שולח בלב של האנשים לשרוף את אותם בעלי עבירה. ולכן ממיתים עם רב בישראל. מנתקים אותם מהקדוש ברוך הוא. וזה גורם כתרוג נחש הקדמוני. אומר הבעל שם טוב, וזה וישלח את הנחשים ששורפים את ישראל בארץ שבפיהם. מדברים על אלוהים, כתוב, וידבר עם באלוהים. אתה תלמד עליהם זכות, מסכנים, מה אתה רוצה מהם השם? הבן איש חי, רבי יוסף חיים, בעל בן איש חי, כותב בספר בן איש חי הלכות, שפעם אחת בא אליו יהודי, אחד מאירופה. איך הוא אומר? פרשת במדבר הוא כותב את זה, הבן איש חי. ופעם אחת בא אליי אדם אחד, מדבר בגנות אחינו, בנית ישראל יושבים באירופה, ואומר שהם מחללי שבתות בפרסיה, מקטון ועד גדול, ואוכלים מאכלות אסורות, ועוד הרבה לגן אותם, אשכנזים. בא לבגדד איזה אחד, אומר, הייתי באירופה, כולם הולכים שם עם הגויים, שותים את היין שלהם, את האוכל שלהם, את החזיר שלהם, חלילים שבת, לא שומרים פסח, לא אוכלים מצות. כמו שהיה, אז אנחנו יודעים, תקופת ההשכלה, לפני השואה. ואמרתי לו, למה תעשה מעשה זבוב? למה אתה זבוב אתה, שאינו בו חונה על בשר נקי ויותר, אלא רק על מכה וחבורה שעל הבשר? כי אתה מספר בגנות אנשי אירופה, ואינך מספר בדברים טובים שיש בהם. והוא אומר לי, מה טוב נמצא בהם? אין בהם שום דבר טוב, אוכלים חזיר, אוכלים חמץ בפסח, מה טוב יש בהם? כולם חללי שבתות, כולם... מה טוב יש בהם? הוא אומר לו לבן איש חי. תשמעו מה אומר לו בן איש חי. תראו איזה נשמה של בעל שם טוב היה בן איש חי. תמיד הרב אליהו אמר לנו, בן איש חי זה נשמע את בעל שם טוב היה בן איש חי. לא היינו, תשמעו מה אומר לו. והנה תמצא בהם אפילו אותם אנשים שמחללים שבת וימים טובים ואוכלים בשר חזיר ובשר בחלב וטרפות ושותים יין עם הנוכרים ומתערבבים עמהם. עם כל זה מחזיקים בשם יהדות אשר עליהם ומודיעים בפיהם שם יהודים ואין שם יהודי חרפה להם. הוא לא מוחק את השם יהודי ממנו, למה? הוא אוכל חזיר, הוא אוכל טרפות. תראה מה בן איש חי מצא להם נקודה להחזיק מהם. הוא מוכן לקרוא לעצמו עוד יהודי? אני מסתכל על זה. לא מסתכל על שהוא אוכל חזיר, לא מסתכל שהוא מצעד הגאווה, לא מסתכל על שהוא מחלל שבת, לא מעין אותי. ואולם לכבוד ולתפארת, והנה אתנו רואים באנשי אירופה, אף על פי שיש בהם רבים שמתערבבים עם נוכרים, ואוכלים ושותים מהם, ועושים חילול שבת כמותם. עם כל זה הם רוצים להסיר מעליהם שם יהודי, ואין פושטים מעליהם כבוד היהדות. ואין נחשב אצלהם שם יהודי לחרפה,
והם אוחזים בשם יהודי ומחזיקים בו בשתי ידיים ושומרים אותו לזרעם, ויש לי עדים המעידים הזה שמלאים את בניהם בשמונה ימים. למה הוא עושה ברית מילה? אבל הוא אוכל חזיר, הוא אוכל חמץ, אז הוא עשה, תסתכל על זה, אל תהיה זבוב אתה. הוא אומר לו, בן ישחי, למה אתה כמו זבוב? אל תהיה כזבוב לחברך, הגמרא אומרת, שמניח מקום גדול ומלקק פצעו של אדם. אל תהיה זבוב. אומר רבה, עשה טוב הקדוש, העבודה של הקדוש ברוך הוא, מה שהוא מצפה מאיתנו, קחו אליך פרה אדומה, אתה תתאר את הטמאים אתה. אתה תלמד להם זכות. מה? זה שאתה מלמד להם זכות. מסכנים השם, מה אתה רוצה מהם? מה אתה רוצה? כמו שהבן של המלך נהיה מסומם, נהיה פושע, נהיה גנב. מה אתה רוצה המלך? אין לו מה לאכול. מה אתה רוצה? היה רגיל לאכול בארמון. אין לו אף אחד מסתכל עליו. אז הוא גונב, מה יעשה? בנו שם הם לא אשמים. אתה אשם, ריבונו של עולם. בגלל שם אתה אשם. אתה אשר ריבונו של עולם. תביא להם בית מקדש, תביא להם משיח. זה עבודת השם, אומר רבי נתן, שגדולי הצדיקים נכשלו בזה. בטוח אנחנו גם ניכשל, אבל לפחות נדע שטעינו. וגדולי צדיקים נכשלו. וקל וחומר, אם מישהו עושה לך משהו, לא לתורה משהו. לא רק אם הוא עושה לתורה משהו, אתה גם קל וחומר גנב אותך, קל וחומר רימה אותך, ישמיץ אותך, על אחת כמה וכמה, אם על התורה הקדושה נמצא, קל וחומר אם הוא גונב אותך, כן השם, הוא לא התכוון, הוא לחוץ בכסף, עולם תחתון רץ אחריו. הוא אומר האדמו"ר מקומרנה, בייזק מקומרנה, זכר צדיק וקדוש לברכה, אומר תדע לך, אותם בני אדם שקמים עליך ושונאים אותך, לפעמים אדם יש לו איזה שונא, לפעמים בעבודה, ככלל זה, כי בני אדם השונאים אותך, באו על ידי פגם דיבורך. יודע למה הוא שונא אותך? כי אתה פגמת בדיבור, לשון הרע, רכילות, שקר, נבלות הפה. מהרוח נוצרים מלאכים, כמו שכתוב, אכן רוח היא באנוש, רוח ממללה, אומר רבנו. אז כל לשון הרע שאני מדבר, כל שקר שאני מוציא מהפה, נוצר מלאך, שד. השד הזה מחפש את האנשים הסובבים אותך שאתה דיברת, אתה דיברת הרי, מי מסביבך נכנס בו. פתאום הוא נכנס במנהל שלך בעבודה, מתחיל לשנוא אותך. הוא לא אשם, הוא רוצה לאהוב אותך, אתה ברא את השד שנכנס בו. הוא לא אשם שהוא רב איתך ושונא אותך ומחפש לפטר אותך, הוא לא אשם, מי אשם? אתה אשם. אומר האדמו"ר מקומרנה, כתדע לך, בני אדם השונאים אותך, באו על ידי פגם דיבורך, לכן צריך לעלותם ולתקנם על ידי תפילה, להתפלל עליהם להטיבם. אם תתפלל עליו שיהיה לו טוב, אתה מתקן אותו. בוא נראה שעולם, תעשה למנהל שלי טוב, שיהיה לו שמחה בחיים, שיהיה לו נחת רוח שלו. אז אתה מתקן את השד שאתה הכנסת בו על ידי הדיבור שלך, שהוא מצער אותך, ואתה מוציא עכשיו דיבור בשבילו לטובתו, אז אתה מתקן אותו. אשתך עכשיו חצי שנה יושבת בסלון, לא רוצה לדבר איתך, חרם עליך. היא לא אשמה, היא רוצה לאהוב אותך. מה, היא שונה אותי, ראה אותי כמו ערבי? לא. אתה יצרת שדים בדיבורים שלך. רוח סערה עושה דברו. אתה רוצה לתקן אותה, תפלל עליה שיהיה לה טוב. השם ברך, תן לה שמחה בחיים, תן לה הצלחה בעבודה, השם, תן לה נחת רוח מהילדים, לא ממני לפחות מהילדים, תן לה. שתהיה בריאה, השם, שרק תהיה שמחה ובריאה ומאושרת. אתה מתקן אותה ואז השד יוצא. הוא אומר, וכמו שאמר רבי יהודה חסיד, כל איש ישראל שהיה מצער אותו, נעשה אחר כך בעל תשובה. כי כל מי שהיה מצייר את רבי יהודה החסיד, היה מתפלל עליו. אז השד היה מתוקן, היה בעל תשובה. עכשיו אומר הבעל שטוב, אם אתה הולך רב איתו, אתה איתי, אני אראה לך מה זה. הקליפה מתגשמת, נהיה יותר קשה הרוח. ואז הוא מזיק אותך יותר.
אז לא רק מי שעושה נגד התורה, זה גם מי שעושה נגדך, אחר קווי כמיים, נגד התורה הוא עושה, אני חייב לדבר עליו זכות. אם הוא עושה נגדי, כמה צריך לדבר עליו זכות, מסכן השם. שבוע שעבר תפסה אותי איזה אישה, חדצאתי משיעור, דופק לי על החלון, בוכה, חרדי, נמצאתי, מה קרה גברת? לי הרב, אני בניתי מרפסת באיזה מקום בירושלים אני גרה. ביקשתי מכל השכנים רשות, אתם מסכימים שאני נרפחתי שכן שם? כן, תבני, תבני. היה לתת שם אישורים, אז אם אני מקום מסתר שעייל, אף אחד לא רואה. גמרתי לבנות 100,000 שקל הוצאתי, אומר לי הפקח, השכן מלמטה קרה לנו. אני מוציא לך צו הריסה, אני רק רוצה ללכת להגיד לו, אבל למה? ביקשתי לך רשות, ביקשתי, מה היית אומר לי לא מהתחל, לא הייתי בונה. לא משנה, כן, לא משנה, לא משנה, צדיק. נגיד שזה אמיתי, בוא נגיד. בוא נגיד. מה הקדוש ברוך הוא רוצה? את ברדת את השד הזה שנכנס בו. מה את? מה את הולכת אליו בטענות? הלך טענות אליו. תעבדי על הלשון שלך. מוות וחיים ביד הלשון. תקבלי עליך לדבר רק טוב על ישראל, רק טוב על יהודים, כדי לא לדבר על אף אחד. מי יש החפץ חיים, לראות טוב. הוא אומר, אבא, שדום גדולי הצדיקים לא עמדו בזה. לא עמדו בזה. שיסרפו מצד הגאווה, שיבוטו אלה, שילכו, בכך אותם ערבים, יקחו אותם. זה לא רצון השם. אומר, אבא, שדום, זה לא רצון השם. יהודי, בני אברהם, יצחק ויעקב. הוא רק עושה ברית מילה, אומר הבן ישראל, לא אכפת לי, אוכל חזיר, לא אכפת לי מחלל שבת. הוא עושה ברית מילה, אני אדבר עליו טוב. זה עבודת השם שלי. מה השם שואל מעימך? לא יש עבודת השם שלו, לי יש עבודת השם שלי, לראות את הטוב שבו. זה היה ויכוח של משה עם הקדוש ברוך הוא, אני לא מסוגל, אמר לו. לא, תחזיק בקצה, תראה איך הוא נהפך מנחש למטה. תחזיק, תחזיק בקצה. תאחוז בזנבו. תראה איך הוא יהפך להיות למטה אלוקים. מוכנים להשתנות? אומר האדמו"ר מקומרנה, רבי איזק מקומרנה. אומר, כתוב בספר החזיונות של רבי חיים ויטל, היה תלמיד הארי הקדוש. אז הוא שאל את הארי הקדוש, אמר לי, רבי חיים ויטל, אתה נשמה שלך יותר גדולה משל תנה. אז הוא אומר לו, רבי חיים ויטל, איך אתה אומר לי דבר כזה? הרי אנחנו בדורות האחרונים לא מגיעים לקרוסוליים של הראשונים. אז איך אתה אומר לי נשמה שלי יותר מתנה? כך אומר לו, רבי חיים ויטל הארי. אז תראו מה עונה לו הארי הקדוש. דע לך, כי גדלות הנפש אינה תלויה כפי מעשה האדם. אלא כפי הזמן והדור ההוא. ומעשה קטן מאוד בדור הזה, שקול כמה מצוות בדורות הראשונים. כי בדורות האלו הקליפה גוברת מאוד מאוד עד אין קץ. הארי חי לפני 350 שנה. אז הוא אומר לרבי חיים ויטל, דרך היום שאתה מניח תפילין, זה לא כמו תנא שהניח תפילין. אתה, כמו 100 הנחות תפילין של תנא, אתה בפעם אחת עושה. כי יש קליפה, ויש קושי, ויש מניעות, ויש טומאה בעולם. לפני 350 שנה, מה היה טומאה בעולם? מאז עברו עוד 350 שנה. והיה אוף פלאפוני, והסמים, והקזינו, אז לא היה קזינו. כי בדורות האלו הקליפה גוברת מאוד מאוד, עד אין קץ ועד אין שיעור, מה שאין כן בדורות הראשונים. והוא אומר לו, הרי לרבי חיים ויטל, ואילו הייתי אני בדורות הראשונים, היה מעשה חוכמתי עולה מכמה תנאים ומוראים. אם אני הייתי חי בדורות שלהם, אומר הרי, כבר עברתי הרבה תנאים. כותב על זה רבי אדמו"ר מקומן על המאמר הזה. ומעתה תבין אחי, אם בימי הארי הקדוש היה התגברות הקליפות כל כך, מה נאמר ומה נדבר בזמן הזה, אמר. בוודאי יש לנשק לכל מי שבשם ישראל יכונה. הוא לא עורר עליו אהבה וזכות, כי כל מה שעושה מחמת התגברות הרע, מחמת הצרות והיסורים, עד שנסתלק ממנו הדעת.
תשמעו עכשיו מה הוא כותב, הוא חי לפני 170 שנה כמו מקום מענה. וכל הרשעים שבמדינה הזאת, מדינת אשכנז, לפני 170 שנה, תקופת ההשכלה, וכולם היו ממש בוגויים, נשבע אני בחיי עולם, אני נשבע לכם בקדוש ברוך הוא, שכולם אנוסים כתינוק שנשבע לבין החורים, ובלי דעת ידברו. וכולם מוכנים ברגע לשפוך דמם על קדושת השם הגדול, באהבה ובשמחה, במחולות ובריקודים. אני נשבע לכם, האדמו"ר מקומאנה כתב ספר זוהר עם אליהו הנביא, ובחיים שלו נשבע בן אדם הזה. הוא ישב עם אליהו הנביא, כתב ספר. אני נשבע לכם בקדוש ברוך הוא, כל הכופרים פה, כולם אנוסים. וכולם מוכנים לשפוך את הדם שלהם לקדוש ברוך הוא, בריקודים. זה לפני 150 שנה, מה נגיד בדורנו? נשבע אני בחיי עולם, הוא אומר. נשבע לכם בקדוש ברוך הוא. מה נגיד אנחנו? אומר רבה, עשיתו באסון הכי גדול, שהשם שולח לנו את הנחשים השרפים, מתחיל לשרוף אותם בפה שלנו. זה האסון הכי גדול. והיה מות עם רב מישראל. זקנים, רחמנות השם, מה אתה רוצה מעם ישראל? מה אתה לאיזה מישהו עזב את אשתו, הלך עם בחורה מסכן, השם מי יודע מה לו בלב, איזה שריטות בנפש, מי יודע. מי יודע מה הוא עבר בילדות, מי יודע השם, מסכן, הבן האדם הזה מסכן. זה מה שהשם רוצה מאיתנו. אומר רבי נתן, גדולי הצדיקים נכשלו בזה. גדולי הצדיקים. אליהו הנביא אומר, שרפו את כל המזבחות. כל מזבחותיך הרסו, לא ישירו בכנסת אחד. הוא אומר, יאללה, יאללה. לך לדמשק ואת אלישע בן שפט תמשח תחתיך. לא רוצה אותך יותר פה. לא רוצה אותך יותר בעולם הזה אתה. אתה לא עושה את העבודה שלך, לא רוצה אותך פה. הוא אומר, למה אתה עושה לי ככה? מה? אני צריך שתגיד לי מה העוונות, אני לא יודע מה העוונות. אתה מספר לי איזה מצוות הם עושים, כמה קשה להם, כמה מסכנים, כמה אסונות הם עוברים, כמה צרות הם עוברים. זה מה שאתה תספר לי. כמו כל אדם, אבא לילדים. המורה אומר לו, הבן שלך ככה, הבן שלך ככה, הבן שלך ככה. שומע, אתה אומר, פעם אחת אומר, מה הבן שלך היום, איזה תשובה נתן, מה בני? ושכחת את כל מה שהוא עשה. אבל תשמע, הוא נשאר מופרע, מה הוא נתן לי תשובה היום לגמרא? מה באמת? כן, וואי, שימחת אותי. על מה כל מה שהוא מופרע? לא משנה, עכשיו עזוב את זה בצד. שימחת אותי. אתה אבא, לא, אתה יודע מה זה ידי. אבינו, אבא רחמן. זה אבא רחמן זה, לא סתם אבא. אז אתה הולך לדבר על הילדים שלו. מסכנים, השם טועים. צריך להתנגד להם, לא? אבל אוהב אותם. כמו שאיזה אחד מסכן אוטיסט ברחוב עכשיו מרביץ אנשים מקל ברחוב. אתה תקשור אותו, אתה תפוס אותו. אני צריך לחיים עליו, תלטף אותו. תלטף אותו, מסכן. אתה לא תיקח מקל, תרביץ לו בחזרה. הוא חסר דעת מסכן, הוא עם אוטיסטים. אתה איך תרביץ לו עם מקלות? תחבק אותו, תפוס אותו, תקפוץ עליו, תפוס אותו. לטף אותו, מסכן, מסכן, מסכן. זה מה שקדוש ברוך הוא רוצה. חסידות זה לא דבר קל. מעשה אותו להיות תלמיד שלו זה לנקר את הגידים. נקר גידים זה. בני אדם שונאים אותך, דבר עליהם זכות, פלל עליהם, תתקן אותם. מה השמיץ אותך בכל פסגת זאב? תפלל עליו. תפתח היכל בשבת, רק עליו תתפלל, השם, תעזור לו, שיצליח בחיים. אני קלקלתי אותו בעוונות שלי, הכנסתי שד בתוכו. הוא לא כזה, אני עשיתי אותו רע. אני עשיתי אותו רע. אומר רבה, כמו מקומה, נשבע אני בחיי העולם.
לפני 150 שנה, כולם אנוסים, הוא אומר. מה נגיד בדורנו? לא אנוסים כולם, מסכנים. כולם אנוסים. כתוב במדרש, מעשה טוב הביא את המדרש הזה, פסיק את הרבתי, שהקדוש ברוך הוא שואל את המשיח, תגיד לי, אתה מוכן לקבל את העוונות של כולם? משיח סובל עוונותיהם של ישראל, כתוב. אז אומר לו הקדוש ברוך הוא למשיח, תקשיבו, אמר לו הקדוש ברוך הוא למשיח, הללו שגנוזים אצלך עוונותיהם, שאתה לוקח את העוונות שלהם, עתידים להכניסך בעול ברזל, אתה יודע איזה יסורים יעברו עליך, אמר לו הקדוש ברוך הוא למשיח, ועושים אותך כעגל הזה שקעו עיניו, העיניים שלך יתעברו מרוב יסורים שיביאו עליך. כך אומר לו הקדוש ברוך הוא למשיח. ובעוונותיהם של אלו עתיד לשונך להידבק לחיקיך. הלשון שלך כבר לא יישאר לרוק בפה, תידבק לחיך. תדבק לשוני לחיקי. מרוב היסורים שיבוא עליך מעוונות שלהם. אומר לו הקדוש ברוך הוא למשיח. רצונך בכך? אתה מסכים? מה אומר לו המשיח? אמר לו המשיח לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, בגילת ליבי ובשמחת ליבי אני מקבל עליי. בשמחה אני מקבל את כל העוונות שלהם. אבל בתנאי שלא יאבד לי אף אחד מישראל. תבטיח לי שאף אחד לא יאבד בגאולה. אני אקח את העוונות של כולם, אומר המשיח. אבל בתנאי שלא יאבד לי אחד מישראל. ולא חיים בלבד יבשעו בימיי. אלא אף אותם שגנוזים בעפר, כל אלה שהם מתו וצריכים יסורים, אני לוקח גם את היסורים שלהם עליי. ולא מתים בלבד, אלא אף אותם מתים שמתו עם מות אדם הראשון. ולא אלו בלבד, אף הנפלים, ולא נפלים בלבד, אלא אף על מי שעלתה על דעתך לבורותו לא נבראו. בכך אני רוצה, בכך אני מקבל. תראה מה זה משיח צדקנו. מה זה נשמת משיח? אומר הבעל שם טוב, מי זה נשמת משיח? מהנשמת משיח תהיה מי שלא יוכל לראות שום חובה בישראל. שום חוב באיש ישראל. זה נשמת משיח. הנשמה הכי גבוהה בעולם הזאת. אז אנחנו לא משיח, אבל לפחות, איך אומרים? משתדל, למד זכות, מסכנים, רחמנות, טועים. היית אחד בעבודה, אוכל נקניק עם גבינה, מסכן, לא יודע, השם, אללה, הלוואי תקע לו בגרון, הלוואי. לא, השם לא רוצה את זה. השם כועס עליך. השם הוא מסכן, הוא לא יודע, הוא לא מבין כמה זה יזיק לו לבריאות, מסכן, הוא לא יודע, הוא לא יודע. השם, היית מביא לו איזה מורה טוב, למה אתה לא מביא לו מורה טוב, השם? למה היית מביא לו מורה טוב, כמו שהבאת לי מורה טוב, איך אני השתניתי? הנה, אביב גפן. כמה שנים דיבר נגד הדעת, דיבר נגד האלוהים, הוא מטייל בבני ברק, מחפש ישיבות היום, מחפש את של... איך בשנייה אחת, איך? כערף עין, איך יכול להיות ככה? איפה טעיתי, לא לימדו אותי, לא ידעתי לזה. כל אחד ככה. אורי זוהר אמר לנו, הייתי יורק על הקהל באמצע הופעה. הייתי עושה הופעות, אורי זוהר, אתם זוכרים אותו, אורי זוהר? באמצע הופעה הייתי יורק על הקהל מרובץ. ואנשים מצוחקים. היום איזה צדיק יושב, כל היום עוסק בתורה, עובד את השם, איזה משפחה, כולם דתיים, חרדים, כולם. אשתו הולכת, משקפי שמש שלא יראו את העיניים הכחולות שלה, שלא תראו, שאף אחד לא יראה את העיניים של אחד ושלו. איזה חרדים, איזה מה, מי שיכול להבין דבר כזה? מאיזה קצה לאיזה קצה? זה מה שאמר לו הקדוש ברוך הוא למשה, תאחז בזנב, כל הנחשים יהפכו להיות מטות אלוקים. רק תאחז בזנב קצת. בן איש חי אומר, אני רואה אותו עושה ברית, מספיק לי זהו. מספיק לי. אז אומר לו הקדוש ברוך הוא למשיח, אתה מוכן, אתה שלשון שלך תצא מהפה, מוכן בשמחה לקבל את היסורים של כולם. רק אל תאבד יף יהודי. אז אומר רבי נתן, זה מה שהקדוש ברוך הוא לא הכניס את משה לארץ. לכן לא תביאו את הקהל, לאן לא האמנתם בי, אתה לא מאמין בי, אומר לו הקדוש ברוך הוא למשה.
פרשה שלנו, אז אומר רבי נתן, מה היה הכעס הגדול על משה רבינו? אמרו לו, אתה צודק, הם כופרים, הם מומרים, אבל אומר, איך אומר רבי נתן? וצריך שיהיה לך אריכות אפיים, לבלתי לדחוק את השעה, ימתין לישועת השם בהתקרבות הרחוקים האלה. שהשם יתברך צריך לחשוב מחשבות ותחבולות איך לקרבם. כמו שכתוב, וחושב מחשבות, לבלתי ידח ממנו נידח. אני כל היום שובר את הראש איך לקרב אותם, אומר השם. ככה הפסוק אומר בספר שמואל, וחושב מחשבות לבלתי ידח ממנו נידח. אני כל היום עושה כל מיני סימולציות, איך אני מקרב אותו שהנשמה שלו תאבד. ומאחר שהשם יתברך צריך לחשוב מחשבות, בוודאי אין הדבר בה בקלות. וזה עניין השגיאות של משה רבנו, שקירב את ערב רב בקעת הצור, והכל היה בזה כמחמת שכל ימה משתוקק למנות רצון השם, והיה חפץ מאוד לקרב כל העולם לשם, רק רצה לעשות הדבר בחיפזון. ובאמת לקרב רשעים כאלו צריך מתינות גדול, וזה גרם שטעה בקעת הצור. כי אי אפשר לקרב רחוקים כאלה, כי אם יש לו אריכות אפיים, שלא ידחוק את השעה ויתפלל ברחמים ותחנונים, פלל השם, תן להם להבין השם, תן להם להבין השם. זה היה כעס על משה רבינו. אומר רבי נתן, למה לא היית סבלני איתם? באמת עשו לו את המוות שם. אחותו מתה, הם רוצים מים, מחפש להם, יכולים להבין למה, הם לא רוצים מפה, רוצים מפה. עזבו לצנות עכשיו, צריך לקבור את אחותו, מה אתם עושים לצנות? היו מקיפים את הסלעים, אני רוצה מפה תוציא, אני רוצה... אתה צמא, בוא תלך מים, מה הבעיה? מה אכפת לך מאיפה? לא, אני רוצה... לא ידעתם שמשה רועי של יתרו היה? הוא גשש, הוא יודע איפה יש מים בסלעים, הוא גשש. אני לא סיפקתי לכם מספיק הוכחות שאני עושה מופתים, אומר משה רבנו, לא. לא קרעתי לכם את הים, לא הבאתי לכם את המן, לא פתחתי את האדמה עם קורח, מה? חסר לכם קבלות ממני? סבלנות איתה. מרגש ברוך הוא, היית צריך יותר סבלני איתה. נטה אל הרגזנות, אומר רמב״ם. לא תביאו את הקהל. אתם מבינים כמה שנדבר דורש? זה עבודת השם שלנו. ככה שנדבר חוצה מאיתנו. מה יהיה איתם? לא יודעים, מרגש ברוך הוא חוצה מאיתנו. שאני פעל עליהם, מרגש להם רחמים, דבר עליהם זכות. לא, להתנגד, אבל אם כל זה נדון אותם לקו זכות, אמרתי לך, כמו אדם בלי שכל, חסר דעה. צעד אגב, ועכשיו אדם קופץ לים, רוצה לטבוע. מציל מה שאפשר להציל, להגיד לאנשים לא ללכת, לא זה, וכל זה, נגיד, ריבונו של עולם, תראה איזה מסכנים הם, תראה, כמה תשאיר אותנו בגלות. הם מסכנים? כן, זהו, ריבונו של עולם, תרחם עלינו ועליהם, זהו. שם רחמנות, תראה איפה הגענו. כמו בן המלך, נהיה מסומם. הולך לפרוצות, הולך... השם מסכן, מה אתה רוצה? אומר לו המרגל המלך. זרקת אותו, כסף לא נתת לו. הוא היה רגיל לבית המלכות, מה אתה רוצה ממנו? תראה מלך, איזה רע אתה, הוא אומר למלך. איך אם אתה צודק, תחזיר אותו, תחזיר אותו לארמון, תחזיר אותו. לא משנה, איך זה אומר בן ישחי, עושים ברית מילה. עושים ברית מילה, אומר הבן ישחי. זהו, לראו, עושים ברית מילה, אומר, אל תהיה זבור, אומר הבן ישחי. כן, זה עבודת השם שלנו. אני לא הייתי כזה. עד שלא הכרתי את הבא השם, וואי, וואי, מה אני הייתי? כן. גם מחתיה רבים. אלא מה, צריך להתנגד להם, אני כל זה עם זכות, מסכנים. חפץ חיים כותב בימינו, גם מסיתים ומדריכים עם אנוסים שוגגים. כי הם בגדר, איך אומרים, שאבותיהם נתקעו אותם מהידות, מסכנים, לא יודע מה זה השם. היה יותר מחתיה רבים מגלגפן הזה, מגלגפן הזה. עבודה שלנו בדרך כולם אנוסים, זה מה שאומר, אדמו"ר מכל, אנוסים, למה זה אנוסים? אומרים, שם לך, אדם שם לו אקדח בראש, תחבא את האור בשבת. מה אני עשו, שם לי אקדח בראש, מה אני עשו? אנוסים. זה שאני ואתה לא כאלה, זה נס. לנו השם עשה נס. לנו השם ריחם עלינו, עליהם לא, עוד לא ריחם.
עלינו השם ריחם, צריך להבין את זה. אנחנו לא בתומות, אנחנו לא בזימה ולא בסמים ולא בגניבות. עליהם השם לא ריחם אותם. אתם מכירים את השיר הזה, אבא תרחם עליי כמו שריחמת על שי, כן? אתם מכירים את השיר הזה? איזה ברסלבר אחד נחמד. הוא מצפון תל אביב, הוא חזר בתשובה. אז הוא שר שיר. אומר, אבא, תרחם על שי כמו שריחמת עליי, לחברים שלו הוא שר. אז הוא מביא את כל החברים שלו בשיר. אז הוא אומר, את לי רחמת, למה עליו אתה לא מרחם? הרי גדלנו יחד, היינו יחד. אבא לאבא טוב. הוא אומר, אבא טוב, תרחם עליהם כמו שריחמת עליי. למה עליי רחמת? למה עליהם לא תבוא? מסכנים, למה? עליי רחמת, הבאת אותי לתורה, אותו לא רחמת עליי. רבנו חתם סופר, המאוחר, לא? אומר רבנו, רק את זה אני אגיד לכם. אומר רבנו חתם סופר, מה דאמרין לנו בגמרא, דבית שמאי היה קפדן ובית הלל היה אוהב שלום ורודף שלום ומקרב את הבריות לתורה. לא שבית שמאי היה קפדן שלא מן הדין, אלא בית שמאי היה מרחק את אלו שבדין לרחק. בית שמאי, מי שלא לא, לא קשר, צא מבית המדרש. מה, לך תהיה בן אדם, אחר כך תבוא לבית המדרש. בדין, מי שהיה בדין לרחק אותו, היה מרחק אותו. אתה בא למתומות לבית המדרש, תלך מפה. ורק בית הלל היה ענוותן יותר שלא מן הדין, וקירב בריאות שלא מן הדין. היינו שהיה בדין לרחק אותם, והוא קרבם. הלל הזקן מקרבן, גם את אלה שהיה צריך לרחק, אומר חתם זאת, והלכה כבית הלל. כתוב עם תלמידי הלל הזקן אומר, מקרב קרבן, אוהב את הבריאות, קרבן לתורה. מי? מי שלא מגיע לו לקרב אותו. תקרב אותו. הלכה כבית הלל. בית שמאי לא היה מרחיק אנשים שצריכים לקרב אותם. חס ושלום, תנה ירחק אנשים. מי שלא בדין לקרב אותו. הוא בא ואומר לו, תלמד לי את כל התורה על רגל אחת. מה אתה עושה? מנצחוק, גירש אותו, בעמת הבניין, אתה לא מכות, תלך מפה. מה אתה בלבל את הרוח, מה אתה? אתה עומד על רגל אחת, אתה רוצה ללמוד כל התורה, צריך ללמוד 100 שנים אולי ללמוד כל התורה, אתה בא, עושה מנצחוק? הוא אומר לו, בוא, על רגל אחת, אין בעיה, בוא, אבא לי, בוא. אהבת לך כמוך, זהו. מה הייתי, סני, הלך לך, אבך לא תעביד, זה כל התורה, זהו. רגל אחת, אתה עומד על הרגל עוד, כן, יופי, לימדתי אותך את כל התורה. אמרנו, מה זה הכל? לא, זה הכל, זה כל התורה, זהו. אתה עשה דברים ששנוי עליך לאנשים אחרים. אתה לא אוהב שמדברים בטלפון בקול ידך, אל תדבר בטלפון לידך. אתה לא אוהב, נכון, אתה לא נעים לך שמישהו מדבר בקול בטלפון לידך, מבלבל לך את המוח. אתה אל תדבר בקול יד אחר. זה כל התורה כולה. אתה אוהב לבא, לבוא לבית לראות שתייה קרה במקרה? שתי תשים שתייה קרה לאחרים. זה כל התורה כולה. אתה אוהב שבאים אליך אורחים, אתם שניהם לא קופצים על הספות? כן, אתן לילדים שלך לקפוץ על הספות של ההורים שלך. מה אתה שונא? מה אתה עושה לאחר? זהו. אתה אוהב שלא מפריעים לך שאתה יושן? אל תפריע לכם שיושנים. על רגל אחת כל התורה למדת חבור אמרנו. אמרנו, איך לי פה אתה בלבל לי את המוח על רגל אחת? בוא תפד. אחד בא לו, אני רוצה, תלמד אותי תורה בדנאי שתעשה אותי כהן גדול. אם אני לא כהן גדול, אני לא חוזר בתשובה. אז כמו שאחד יגיד לך, אני חוזר בתשובה בגלל שאני מחר רב ראשי. אם אתה עושה אותי הראשון לציון, אני בא חוזר בתשובה. בוא נעשה אותך ראשון לציון, אין בעיה, בוא, תפדל. אמר לו, הלל, בוא, שמה, אמר לו, תעוף מפה, מה אתה מבלבל את המוח, אתה עזר, קרב, יומת, אתה בא לי לדרוג. אמר לו, בוא, מה, תהיה כהן גדול, מחר אני עושה אותך, צריך ללמוד קצת לפני כן, בוא תלמד קצת, מה צריך כהן גדול, בוא. תחיל לעמד אותו. עד שהוא לבד הבין, מה, אני מתאים להיות כהן גדול. אתה רואה, אבל... אני משתנה, מי משתנה איתי? מי מוכן להשתנות איתי? תראו בטלוויזיה, אם זה אגב, זקנים, השם, זקנים, רחמנות. אוי, סרבו לי פה עליהם אטום. שם, רחמנות. מי משתנה איתי? אשריכם.
ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. רבי חנה בן עקשיא אומר, תעש בקוס לכל ישראל, פיקר עולם תורה מצוות, שנאמר, נעפה את זה מעצית כה, גדיל תורה וידיל.